הראינו יותר מדי שחקני ספסל. אבל עכשיו בואו נראה את גררו שמנסה לפלס את דרכו. עדיין גררו. ועכשיו הוא נעצר, יש פה כדור עוד שם מ-11 מטר לזכותה של הפועל ירושלים. מאבק חסר פשרות של אוסקר גררו, והוא מרוויח מזה, הוא בגדול. שימו לב לגררו. טעות של אחמד מרי, עד המזרחי. האם זהו השוויון? עד המזרחי כובש. אני חכה איך המשחק ייגמר, אם הם ינצחו. תנו נלך עם הבואנזה למרות האדום שהוא קיבל. עכשיו עובד, ניקוצ'אט זה עדיין מחוץ לתחומי המגרש. עכשיו ההזדמנות של גררו, גררו כובש! 3-3! 3-3, אוסקר גררו משפיט את השמחה של דמלות ומקפיץ את כל אוהדי הקבוצות שבין צמרת הליגה הלאומית ובכללם אוהדי הפועל ירושלים. כל הצמרת פתוחה ובטירוף. תשמע.